שבוע רביעי של העברות בליגת העל, והשבוע הזה היה לנו שבוע פשוט פסיכי. שחקנים גדולים עברו השבוע בסכומי כסף לא מבוטלים בכלל, במיוחד לכדורגל הישראלי, ואנחנו נדרג את כל אחת ואחת מהעברות. תנו לנו לדעת בתגובות מה דעתכם ומה הציון שלכם לכל אחת מהעברות. תנו לנו לייק, ירשמו לערוץ, חברים, זה עוזר לנו מאוד לגדול, ובואו נתחיל, יש לנו הרבה עבודה. העברה הראשונה היא מיכאל אוחנה, שעובר מהפועל באר שבע לביתר ירושלים בתמורה ל2 מיליון יורו ו50% מכרטיס השחקן שלו. להזכירכם, הפועל באר שבע קנתה את מיכאל אוחנה מאשדוד במיליון יורו לפני 3 שנים, ומאז היו לאוחנה הרבה עליות ומורדות מול ההנהלה, מול האוהדים. עוד לפני שנה הוא כבר ביקש לעזוב, ואז הוא סבל מפציעה רצינית בברך שהשביתה אותו כמעט כל העונה שעברה. הציון שלנו להפועל באר שבע הוא 10. הפועל באר שבע מוכרת שחקן ברווח של מיליון יורו אחרי שהוא כמעט לא שיחק בעונה שעברה, אחרי פציעת ברך קשה. מיכאל אוחנה בכל מקרה לא רצה להיות בהפועל באר שבע, ולכן זה ללא ספק עסקה טובה מבחינת המועדון. במיוחד בהתחשב בעוד עסקה אחרת שהם עשו השבוע שנדבר עליה בהמשך. הציון שלי לביתר ירושלים הוא 7. אין ספק שמיכאל אוחנה הוא שחקן סופר מוכשר, אבל שנה שעברה הוא שיחק רק 10 משחקים במדעי הפועל באר שבע, שבשמונה מהם הוא עלה כמחליף. כמו שאמרתי קודם, אוחנה גם הגיע אחרי פציעת ברך קשה שהשביתה אותו כמעט שנה. מצד שני, אין לאף אחד ספק שאוחנה בסיוע יכול להיות שחקן מאוד משמעותי שיכול לתרום המון להתקפה של ביתר ירושלים. אני פשוט לא מאמין שאחרי עונה כזאת, למרות כל הכישרון, הוא שווה 4 מיליון יורו. אז זה סיכון גדול מבחינת ביתר ירושלים, כמו עוד הרבה סיכונים שהם לקחו בפגרה הזאת, אבל מצד שני אני גם אוהב את האמביציה. ביתר ירושלים השנה מנסה ללכת בגדול, משה חוגג לא עוצר ולא חושב לפני שהוא לוחץ על ההדק בשביל להביא את השחקנים הכי מוכשרים בליגה והכי משמעותיים מבחינתו, לא משנה כמה זה עולה. מבחינת מיכאל אוחנה הציון שלי הוא 9. אוחנה לא הסתדר בבאר שבע ומקבל הזדמנות חדשה לפתוח דף חדש במועדון גדול עם המון ציפיות כמו ביתר ירושלים, בטח שהוא מגיע עם תג מחיר של 2 מיליון יורו. הוא יגיע בתור שחקן מוביל, והוא חוזר למועדון שבו הוא שיחק גם בילדים ולעיר שבה הוא גדל בעצם, לביתר ירושלים. הוא שיחק גם בהפועל ירושלים כמה שנים. אני חושב שזה מהלך שהוא מאוד מבורך מבחינתו. המעבר הבא שנדבר עליו הוא הטרייד בין מכבי חיפה לבני יהודה, שבו דולב חזיזה ויובל אשכנזי עוברים למכבי חיפה בתמורה ל1.5 מיליון שקלים, עמית זנתי ואיתן וולבלום. אני אישית מרגיש שהמפסידה הגדולה מהטרייד הזה היא בני יהודה, ולכן הציון שאני נותן לה הוא 5. לפי דעתי בני יהודה שלחה פה שתי שחקנים יקרים מאוד מבחינתה, שחקנים שהיו שווים לה שנה שעברה 7 שערים ו7 בישולים, 93 ימים לשער, שזה שווה ערך למקום שני ושלישי בקבוצה, רק לצ'יבוטה. ולי שזה מרגיש שבני יהודה מוכרת את השלד שלה, את השלד שהביא אותה בעצם לאן שהיא הייתה בעונה שעברה, פשוט בזול מדי, 1.5 מיליון שקלים, למרות ההגעה של זנתי ווולבלום, שאין לדעת לאן הם התפתחו, לא משנה כמה הם מוכשרים, פשוט מרגיש שהיא לא מספיק, במיוחד אחרי המחירה של שואה וצ'יבוטה. הציון שלי למכבי חיפה הוא 8. מכבי חיפה מוותרת על שתי שחקנים שבכל מקרה לא היו בתוכניות שלה, זנתי שהיה מחליף בבני יהודה בכל מקרה, ווולבלום ששיחק בנצרת עילית בשנה שעברה, מעבר להם 1.5 מיליון שקלים. היא מביאה כאן שתי שחקנים ישראלים שיתנו לה שלד מאוד חזק לקישור, לרוטציה, ובעצם ייתנו לה הרבה מאוד אפשרויות, הרבה מאוד ורסטיליות, ובעיקר עומק של שחקנים ישראלים שכבר הכנסו כמה שנים בליגת העל, יודעים מה זה לשחק במעמדים האלה. מבחינתי מכבי חיפה ניצחה בטרייד הזה ללא ספק. מבחינת אשכנזי וחזיזה, הציון שאני נותן להם הוא 7.5. הם עוברים לקבוצה עם לחץ וציפיות הרבה יותר גבוהות מבני יהודה, שבה הם יכלו לשחק כדורגל משוחרר, כדורגל שהם לא תמיד היו חייבים לשלוט בכדור. הציפיות במכבי חיפה היו קצת שונות, האוהדים בסמי עופר קצת יותר דורשים מהקבוצה שלהם לשחק כדורגל טוב ואיכותי, חזק. ראינו בשנים האחרונות שלא כולם בנויים לעמוד בלחצים האלה, אני מקווה מאוד שהשניים האלה כן. המעבר הבא זה המעבר של אלמוג כהן, שחוזר מגרמניה אחרי 9 שנים למכבי נתניה, לקבוצה שבה הוא גדל ובה הוא התפתח. הציונים פה מבחינתי הם מאוד פשוטים, מכבי נתניה מקבלת את הציון 10 מתוך 10, להביא שחקן ישראלי ברמה של אלמוג כהן, במיוחד אחרי שאלי מוחמד עבר לביתר ירושלים, בעברה חופשית מגרמניה, שחקן בית שגדל במועדון, שזוכר לה את התקופות היפות מלפני המון שנים, זה ניצחון מוחץ של מכבי נתניה, במיוחד שקבוצות כמו הפועל באר שבע היו בתמונה והציעו הוצאות יותר גבוהות ממנה. זה אומר משהו על הקבוצה הזאת, וזה אומר משהו על אלמוג כהן שמקבל מבחינתי יותר מהציון 10. אחת העברות המרגשות שראיתי בשנים האחרונות, שחקן שחוזר נטו מתוך הלב, שאומר שהכסף הוא לא הדבר הכי חשוב. זה כבר היה נראה משהו שלא קיים היום כמעט בכדורגל, אבל זה כל כך יפה לראות ששחקן חוזר אל המקום שבו הוא גדל, בטח בתקופה כמו של היום, שהרבה שחקנים יודעים להגיד את זה, אבל לא הרבה באמת יודעים לעמוד בהבטחה ולקיים את זה.
העברה הבאה שלנו היא שטקוס שעובר מהפועל חיפה להפועל באר שבע. אחרי כל הסגה שהייתה עם ביתר ירושלים, שטקוס מוצא לו בית חדש בבאר שבע. אחרי שגם בשנה שעברה הוא כבר חתם שם והעסקה נפלה, הפעם הוא עובר בעברה חופשית, אחרי שהפועל חיפה לא הצליחה לשמור אותו וביתר ירושלים בעצם ויתרה עליו. הציון שלי להפועל באר שבע להעברה הזאת היא 6.5, לא בגלל שאני חושב ששטקוס שוער לא טוב, ואני חושב שהוא שוער אולי הכי טוב שהיה פה בשנה שעברה, אבל הפועל באר שבע פשוט התנהלה בשנים האחרונות בצורה נוראית עם השוערים שלה. זה התחיל בגיא חיימו ודודו גורש, זה המשיך עם אריאל ארוש, ועכשיו זה ממשיך עם אוהד לויטה. היא פשוט, זה נראה כאילו היא שורפת את כל הקשרים שיש להם השוערים הישראלים שלה. אז נכון, אני מסכים ששטקוס הוא שדרוג משמעותי, שוער נבחרת ליטא, שוער עם רזומה מעולה, אבל אני חושב שהיה אפשר להתנהל פה קצת יותר טוב וקצת אחרת. הציון שאני נותן לשטקוס הוא 8. שטקוס משדרג את עצמו מבחינה מקצועית. מהפועל חיפה לעבור לביתר ירושלים או להפועל באר שבע, זה שדרוג ככה או ככה, ואני חושב שהוא הגיע לבית חם מאוד, לאוהדים חמים מאוד, ואני חושב ש... שוב, תחושת בטן שלי זה שהוא יפרח בהפועל באר שבע, וגם בבאר שבע ייהנו ממנו, וגם הוא ייהנה מבאר שבע. העברה הבאה שלנו היא של רועי קהת, שעובר ממכבי חיפה למכבי נתניה. רועי קהת די נפל בין הכיסאות במכבי חיפה בשנה שעברה, בקושי שיחק ומצא את עצמו הרבה מאוד פעמים מתייבש על הספסל, ואין ספק שהוא היה צריך מקום חדש והתחלה חדשה ונקייה בקבוצה שהוא באמת יוכל להיות שחקן ישראלי מוביל ולקבל כמות דקות משמעותית ולהיות הרבה יותר בעל השפעה. הציון שלי למכבי חיפה להעברה הזאת היא 7. מכבי חיפה נפטרת משחקן שהיה תחת חוזה והסכים גם לוותר על הרבה מאוד כסף, העיקר לעבור ולקבל דקות משחק איפשהו. אז מכבי חיפה נפטרת משחקן שבכל מקרה לא היה ברוטציה אפילו שנה שעברה, בקושי שיחק, היא מקזזת את המשכורת שלו, כי היה תסכים לוותר על המשכורות בשביל לעבור למכבי נתניה, והיא מפנה מקום ברוטציה לעוד שחקן שלא הסתדר. מכבי נתניה מקבלת את הציון 9. נתניה מביאה פה שחקן שהוא ללא ספק חיזוק מאוד משמעותי, אחד השחקנים אולי הפחות מוערכים שיש כרגע בכדורגל הישראלי. אני אישית מאוד תופס ממנו, אני חושב שזה חיזוק מצוין לקבוצה כמו נתניה שמשחקת כדורגל מאוד שמח, מאוד התקפי. אני חושב שקיאת יכול רק לפרוח שמה, אני חושב שזו החלטה מצוינת מבחינתו, ובגלל זה אני גם נותן לו את הציון 10. לפי דעתי מכבי נתניה תפורה לו כמו כפפה ליד, לדעתי הוא התאקלם שם בצורה מאוד מהירה, במיוחד בשיטת משחק של דראפיץ' וברדה, וההחלטה שלו לוותר על משכורות ממכבי חיפה, העיקר להתחיל התחלה חדשה בקבוצה שבה הוא יכול באמת להיות שחקן מוביל, לקבל שוב דקות משחק ולהתחיל לפרוח, היא החלטה מבורכת מאוד מבחינתי. אני אישית מאוד תופס ממנו כמו שאמרתי, ואני מאחל לו את כל ההצלחה שבעולם יחד עם נתניה. העברה הבאה שלנו זה עדן שמיר, שעובר מקריית שמונה להפועל באר שבע. אם יש העברה אחת שלפי דעתי בסוף העונה הבאה אנחנו נסתכל עליה ונתפוס את הראש, נגיד איך הם עשו את זה, זאת בדיוק העברה הזאת. עדן שמיר היה השחקן הכי טוב בהפרש שנה שעברה בקריית שמונה. הוא הוביל את הקבוצה הזאת בכל כך הרבה פרמטרים, היה שחקן כל כך משמעותי, ואני חייב לזקוף כמעט לגמרי לזכותו את ההישארות שלהם בעצם בליגה. הוא נתן את הגולים ואת הבישולים בזמן שהיה צריך, הוא היה עושה תמיד את הפעולה הנכונה בזמן שצריך, ואם הוא לא משחק בקריית שמונה, כולנו שומעים עליו הרבה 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 יותר. הציון שלי לקריית שמונה הוא 3. קריית שמונה מוותרת על השחקן הכי טוב שלה, הוא שהוא גם הישראלי הכי טוב שלה, שאני לא בטוח שהיא יכולה להביא שחקן בסדר גודל כזה שימלא את הנעליים שלו בעונה הבאה. אני מקווה מאוד בשבילם שכן, אני עדיין לא רואה את זה קורה, ועד שאני אראה את זה קורה, אני חושב שהעברה הזאת היא כישלון חרוץ מבחינת קריית שמונה. הסיבה שאני לא נותן להם פחות זה כי יש עוד זמן לפגרה, ולכו תדעו, אולי הם באמת יפתיעו אותנו עם איזה העברה מפוצצת. הציון שאני נותן להפועל באר שבע הוא 10. הפועל באר שבע מביאה שחקן באמת מתחת לרדאר בסכום כסף שהיום ביחס לעברות שקורות בליגת העל נראה כסכום כסף מצחיק לעומת התפוקה שהוא יכול לספק להם. אני אישית חושב שזאת אחת הבחירות הנכונות ביותר שהם עשו במהלך הפגרה הזאת. מביאים שחקן קישור ישראלי צעיר סופר מוכשר במחיר מצחיק ביחס למחיר שהם מכרו את מיכאל אוחנה לדוגמה, ואני מאמין שהם המנצחים הגדולים בעברה הזאת. המנצח הנוסף שיש בעברה הזאת הוא עדן שמיר, שגם כן מקבל את הציון 10. עדן שמיר עושה שדרוג ענק מקריית שמונה אחרי עונה מצוינת, האמת שהוא נתן. הוא משתדרג גם מקצועית, גם כלכלית, והוא עובר לבמה הגדולה באמת של הכדורגל הישראלי, לקבוצה כמו הפועל באר שבע, שבה הוא יכול לפרוח ובה הוא יכול באמת להיות הרבה יותר דומיננטי ליד שחקנים הרבה יותר טובים סביבו. ולטעמי, גם הוא וגם הפועל באר שבע הם הזוכים הגדולים מהעברה הזאת. עד כאן לשבוע הזה חברים, תנו לנו לדעת בתגובות מה אתם חושבים, אני מאוד רוצה לדעת מה דעתכם על העברות של השבוע הזה,
תנו לנו לייק וירשמו לערוץ, ותודה רבה שצפיתם.